מנהיג! זו התשובה הכי טובה. זו התשובה הכי טובה. אלה שעומדים בחוץ ולא מסוגלים להבין שבישראל יש חלופה שלטונית ויש מי שיתקן את המדינה ויש מי שיציל את ישראל, וזה אנחנו. תודה. תראו, אני מתנצל על האיחור. אני מבין שראשון דיבר אלוף במילואים נמרוד שפר. נמרוד הוא חבר ותיק. יש לנו ניסיון רב בעבודה משותפת. אני מבטיח לכם נאמנה. אתם תוכלו להתרשם מזה לבד, אני לא צריך פה את ההמלצות שלי. נמרוד זה אחד המוחות האסטרטגיים הבהירים, החדים והמדויקים במדינת ישראל. היא תוספת כוח משמעותית ברשימת הדמוקרטים, והוא איש אמיץ, ולכן הוא כאן בא להתמודד במפלגה דמוקרטית, לא חיכה שאף אחד יפרוס לו שטיח אדום. כך נוהג שליח ציבור אמיתי, ואני בטוח שיחדיו נעשה דברים גדולים וטובים. תודה. שמעתם את חברי, ידידי ורעי, אני חייב לומר גם אדם שאני על גבול המעריץ את כושר החשיבה והביטוי שלו. ועל פה הוא נכתב, חבר הכנסת כבוד הרב גלעד קריב, שהיום במציאות הקשה שבה אנחנו נמצאים הוא אחד הקולות הבודדים, הברורים, החדים והחזקים בכנסת ישראל. ואני גאה לומר שהעשייה שלנו בכנסת היא העשייה הקטנה ביותר, אבל הפלא ופלא גם העשייה הפעילה ביותר, המשפיעה ביותר, היא האופוזיציה הלוחמת של אזרחי ישראל. עכשיו תראו, אני יודע שאחרי שני דוברים כל כך טובים, מה אני כבר יכול לספר לכם? כן, על מה אני יכול לדבר? מה עוד לא שמעתם? אז אני אגיד לכם. תראו, המאבק שצפוי לנו הוא מאבק קשה. הזמבורות בחוץ מעידות על מה אנחנו הולכים להתמודד. אני לא רוצה פה להלך אימים על אף אחד. זו הולכת להיות מערכת בחירות מכוערת במיוחד. החברים הלא יקרים האלה שאוחזים בשלטון בדרך השחיתות והלאומנות הקיצונית, הם לא הולכים לוותר בקלות, כי זה טבעם של אנשים שמפלרטטים עם פשיזם. זה הסיפור. מה המשמעות לנו? אנחנו בונים כוח, ואם נבנה את הכוח נכון, ולבנות כוח נכון זה אומר לא לפחד ולא להתייאש. אם נבנה כוח נכון, אנחנו נהיה כוח מנצח. והתפקיד של כל אחת ואחד מכם, ואני אומר לכם באין צדק, זה באמת תפקיד שאתם צריכים לצאת מכאן וללכת לממש אותו. ולגייס עוד ועוד אנשים למפלגה. ולפקוד אותם, כן, לפקוד אותם. כדי שזאת תהיה מפלגה עם 100,000 פקודים. עברנו את 50,000, 100,000. וכשיש 100,000 פקודים. זה מפלגה דמוקרטית במיטבה. ככה בונים גוף פוליטי בריא. ואנחנו בונים היום מפלגה בריאה להפליא. בלי כל האינטריגות, בלי כל הלכלוכים של פעם, בלי סכינים בגב, עם ערכים מאוד מאוד מדויקים של אופטימיות ולוחמנות וחברות. ככה אנחנו נצא לדרך. ולכן אני מבקש מכם, קחו את הטלפונים הסלולריים, אני מניח שיש לכל אחד, נכון? לא מכשיר נדיר בימים אלה. צאו, תסתכלו על הרשימות שמופיעות לכם בספר הטלפונים,
ותתקשרו ותגייסו עוד ועוד ועוד. מי שרוצה להיות פעיל יבורך, מי שרוצה רק לתמוך כל הכבוד, אבל כולם בלי יוצא מן הכלל מתפקדים. לכו לפקוד, זה עבודה. אני אומר לכם, ככה מנסחים. אנחנו, יש לנו תפקיד לכולנו, לכל אחת ואחד מכם יש לכם תפקיד. אני בכוונה מנסה לצוד את העיניים של מקסימום אנשים. צאו לשטח, תפקדו אנשים, כך בונים כוח מנצח. ואנחנו צריכים להראות התלהבות ומרץ ואומץ ואופטימיות לאנשים שאיתם אנחנו מדברים. מקובל? מקובל? יש הסכמה? יש הסכמה, יפה מאוד, תודה רבה, תודה רבה. עכשיו תראו, זה שנבנה כוח, זה חיוני, זה שהולך להיות קמפיין קשה מאוד, זה ברור לי לחלוטין, זה ברור לי כמו הזמבורות שאני שומע עכשיו ברקע. זה שאנחנו ננצח, זה חיוני למדינת ישראל. כל מה שאני מדבר איתכם כאן, הוא כדי להביא 20 מנדטים. זה נשמע הרבה? זה נשמע הרבה? יש פה, איך קוראים לך? יעל הוא איש יקר. אני חשבתי שאני אופטימי, אבל הוא יותר אופטימי ממני. יכול להיות. אני אומר לכם, אנחנו צריכים קודם כל, בשביל להיות ציר מרכזי בכל ממשלה עתידית, שלא לומר להוביל ממשלה עתידית, אנחנו צריכים 20 מנדטים. זה אפשרי לחלוטין, אנחנו נעשה את זה, אבל אנחנו נעשה את זה ביחד. אם אנחנו נצא ונעבוד קשה, מעכשיו, לא לחכות שהבחירות יכריזו בחירות, מעכשיו נצא ונעבוד. אני אומר לכם, אנחנו מביאים את ה-20 מנדטים. מי בעד? מי בעד? מי לא יש 30? טוב, עכשיו תראו, אני רוצה לומר כמה מילים מה אפשר לעשות על המצב המדיני-ביטחוני שבו אנחנו נמצאים. ישראל היום, אחרי 20 חודשי לחימה, נמצאת במצב שהוא כמעט בלתי אפשרי. וזה שאנחנו מוכנים עוד בבוקר ללכת לעבודה ולשלוח את הילדים לבתי הספר, ולשלוח אותם לצבא, ולהתנהג כמו אזרחים נורמטיביים, כי אתם כולכם הרי מופת לאזרחים נורמטיביים. אני אומר לכם, זה מתחיל להיות מוזר. למה זה מתחיל להיות מוזר? כי אלוהים אדירים. יושב ראש ממשלה, אחרי כל כך הרבה חודשי לחימה, במקום להביא את המלחמה הזאת לסיום, במקום להביא עסקת שחרור חטופים כוללת כל 55 מחר ביחד הביתה, במקום לבנות חלופה לחמאס בתוככי רצועת עזה עם המדינות הסוניות המתונות, בעזרתה של ירדן ומצרים וערב הסעודית ואיחוד האמירויות, בלי הקטרים, במקום לעשות את הדברים האלה, שאני אומר לכם, כל ראש ממשלה סביר, לא מצטיין, היה עושה מזמן, לפני חודשים ארוכים, הוא מותח את המלחמה הזאת לאינסוף, בגלל 2 סיבות בלבד. הוא רוצה מצב חירום מתמשך, כדי שאזרחי ישראל יסתובבו ברחובות כנועים, מפוחדים, כל כך מפוחדים, שהם יהיו מלאי שנאה כלפי כל מי שמציע חלופה נורמלית. שמעתם? זו סיבה אחת. והסיבה השנייה, שהיא עוד יותר מטורפת, כי הוא חייב לשותפים שלו בקואליציה לשמר את החזון הזה של התיישבות מחדש בתוככי רצועת עזה.
שהיא תעשה, דרך אגב, על הגב של מי? של מי? מי זה החיילים האלה? מי זה החיילים האלה? מי ישלח אותם? מי ילד אותם? מי חינך אותם? מי גידל אותם? אנחנו. אנחנו לא ניתן להם. לא ניתן להם. לא ניתן לשחיתות ולפשיזם לשלוט בחיינו. לא ניתן להם. ישראל, אני אומר לכם, בנקודת מבט לא פוליטית, צבאית, מקצועית, טהורה. על בסיס כל ניסיון 38 שנות שירותי. אני אומר לכם חד משמעית. ישראל סיימה את הלחימה ברצועת עזה כבר במאי-יוני שנה שעברה. מאי-יוני שנה שעברה. מאז המלחמה הזאת נעשית פחות ופחות ברורה מבחינת יעדיה הצבאיים, יותר ויותר ברורה מבחינת יעדיה הפוליטיים. זה פשע נגד אזרחי ישראל. זה מצב שהוא לא יעלה על הדעת. שמעתי פה את המילה בגידה. אני מאוד זהיר בשימוש במילה הכל כך קשה הזאת. לכן לא אעשה בשימוש. אבל אנחנו במצב בלתי נורמלי, שבו ממשלה שנבחרה כחוק, הופכת את עצמה במעשיה נגד אזרחי ישראל, ובחדלונה המתמשך בכל תחום הנוגע לחיינו, האזרחיים, הביטחוניים, הדיפלומטיים, הכלכליים וכן הלאה וכן הלאה, הפכה את עצמה ללא לגיטימית. זו ממשלה לא לגיטימית. אין סקר באיזשהו נושא רלוונטי לאזרחי מדינת ישראל שלא מלמד אותנו שזו ממשלה לא לגיטימית, ולכן אנחנו נשלח אותם הביתה מה שיותר מהר, ונחדש ונקים את מדינת ישראל ביחד. אני רוצה לומר לכם, הניצחון שלנו הדמוקרטים הוא לא ניצחון שלנו. אתם יודעים הוא ניצחון של מי הוא? של כל אזרחי מדינת ישראל. זו המשימה שלנו. היה אפשר כבר ביוני שעבר להגיע להסכמות עם האמירתים. יצא לי לדבר עם שר החוץ האמירתי. להתחייב על 43 מיליארד דולר. הוא מוכן היה לשקול שליחת גייסות אמירתים על מנת להגן על קבלנים אזרחיים. במקום זה היום אנחנו לוקחים חבורות פושעים ונותנים להם כסף. אתם מבינים את הטירוף? לא ניתן להם. זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר. לו היינו מחזירים את כל החטופים, היה אפשר להתחיל תהליך ריפוי בעם. החטופים זה פצע מדמם. זה מציאות בלתי נסבלת של הפקרה. הפקרה ראשונה ב7 באוקטובר, ומאז כל יום הפקרה מחדש. תחשבו על זה. ראש ממשלת ישראל, כל ממשלת ישראל, מתייצבת יום יום בפני עשרות משפחות ואומרת להם, מי אתם? אתם לא חשובים, אתם משעממים אותנו. שמעתם? אתם משעממים אותנו. חטופים שלכם. מי זה מעניין? אתם שמאלנים, היא אומרת להם. אי אפשר ככה להתחיל את תהליך, את תהליך הריפוי הכל כך חשוב לחברה הישראלית. הכיתוב הנורא שאנחנו רואים אותו בעם, שאנחנו שומעים אותו עכשיו, מחייב אותנו. קרה משהו חברים? חברים, הכל בסדר? מתרגשים מהנאום שלך. תחזור על זה שוב?
אני רוצה לומר לכם, אם היינו מביאים לשחרורם, היינו יכולים להתחיל לדבר במונחים של שיקום, של ריפוי הפצעים, של סגירת השסעים, של חיבור מחדש. אני מתחייב לכם, מתחייב לפניכם כל אחת ואחד, שאנחנו נחזור לשלטון, אנחנו נקים ממשלה של כל אזרחי ישראל. אני מבחנים כאן גזע ומין. אנחנו נקים ממשלה דמוקרטית, ציונית אמיתית, נאמנה למגילת העצמאות. ואנחנו נשרת את כולם, בהבדלי דת, גזע ומין, כי על זה חינכנו, על זה גדלנו, את זה אנחנו מקיימים בבית פנימה, ואת זה אנחנו נטיל לברכה גדולה על כל אזרחי ישראל. אמרו לי שזה הזמן לעבור לשאלות. אז תודה רבה. תבורכו שאתם כאן. אני באמת מודה לכם בכל לב. וביחד, כולנו ביחד, ננצח. תודה רבה. מעולה. שלום. אנחנו נאפשר 5 שאלות, קצת התעכבנו עם האירוע. אני אעבור ביניכם, ולא, אני לימור, כן, היי, אני לימור לוינשטיין, אני מנהלת מערך השטח, שלום. ולא לכעוס עליי, בסדר? יש לנו רק 5 שאלות. שמי דורית, ואני באה מבית של מפלגת העבודה. ראיתי אותך השבוע בפגושת העיתונות, ותשובה אחת שלך מאוד לא אהבתי, ואני רוצה לעזור לדעתי לתקן אותה. שאלה אותך המראיינת, נניח שהיית פוגש עכשיו מישהו משדרות, מה היית אומר לו? ואתה ענית לו, הייתי אומר לו, אחי, בוא איתי. אני חושבת שהתשובה הזו היא לא הייתה כל כך נכונה. הרבה יותר נכון זה לקחת אותנו, את האנשים שיושבים פה, לנסוע לפריפריה, לכל המקומות שהמתנגדים והאלה שלא מבינים, ב-30 שנה האחרונות לא היה שיפור בחינוך, לא שיפור בבריאות, לא ברווחה, לא בביטחון, לבוא אליהם, לשבת איתם בבית קפה בשדרות, בקריית גת, בדימונה, ואני מוכנה לעשות את זה. דורית, אני אגיד לך, קודם כל, אם את מוכנה לעשות את זה, קדימה פה, אין שום בעיה. אני דרך אגב באופן אישי נוסע לכל מקום בארץ. לפני שבועיים עשינו כנס בקריית שמונה, שבוע אחרי זה כנס בבאר שבע. אני לא חוסך מעצמי מאמץ. אבל את יודעת, האמירה הזאת, לכו לערי הפיתוח, תביאו את הקולות, אני שומע אותה כבר עשרות שנים, ומשום מה הם לא באים. והיה פה יו"ר מפלגה שבא מעיירת פיתוח, שדרות, נכון? אמיר פרץ. ודיברתי עם אשתו. בבחירות האחרונות, פרץ, כשהוא הוביל את מפלגת העבודה, קיבל 300 קולות בשדרות. ואחרי זה היה פה איש שכונות המצוקה, אבי גבאי. וגם הוא לא הביא, לא יודע מה, את השכונות אלינו. וזה 2 אנשים מצוינים, שאני רוכש להם המון כבוד. ואני חושב שהעסק הזה הוא קצת יותר מורכב. ואני בעד ללכת ובעד לדבר, ואני בעד שגם יהיה לנו מצע, זה לא בעד, כן, זה יקרה, שהוא כל כולו שוויון כלכלי, חברתי, ברוח הערכים שעליהם גדלנו ולהם התאפנו. אבל אני למדתי דבר אחד עד היום בפוליטיקה. כדי לשנות את דעתם הפוליטית של אנשים, זה לא בא מפה, זה בא מפה.
ומהלב. ומהלב. ולכן הדבר הכי חשוב, ואני לא מתיימר, אני אומר לך בעוונותיי, ממש לא מתיימר להיות מומחה בזה, זה לא התחום הכי חזק שלי. יש אנשים פה בקהל שיודעים לעשות את חיבור הלבבות יותר טוב ממנו. אז צאו ותעשו את זה. אני אומר לכם, אנשים מצביעים מהלב. יש ליכודניקים שרופים שהיו פקודים שלי, שאומרים לי, אני ליכודניק שרוף, אתה היית מפקד שלי, אני אצביע עבורך. למה? יש בינינו חיבור רגשי. חפשו את החיבור הרגשי. את צודקת בעיקרון. אסור לנו לפחד ללכת לאיזשהו מקום בארץ. אבל תדעי, המלאכה הזאת של לחבר את הלבבות, היא מלאכה לא פשוטה. גם לאנשים האלה שעכשיו מפעילים זמבורות בחוץ, אנחנו צריכים לגלות אמפתיה, אנחנו לא שונאים אותם. אנחנו בוודאי ובוודאי לא ננקוט באלימות יזומה כלפי מי מהם. זה לא יקרה במחנה שלנו. אבל המלאכת החיבור הרגשי היא קשה, ובתנאים של כיתוב פוליטי היא קשה יותר. ואנחנו היום בכיתוב פוליטי. לכן אני חושב באמת, גם במקום הזה, אבל אני אומר את זה בצנעה, אין לי את כל התשובות בעולם, ואם חשת שהתשובה לאופירה לא הייתה הכי משתוכללת בעולם, זה בסדר, אני מקבל את הביקורת. אבל זו עבודה של באמת באמת. כמובן שהאחריות גוברת שלי, אבל זו עבודה של באמת באמת כולנו. אני אומר לכם, יש בכוחכם, כולם פה, לעשות חיבורים רגשיים בלתי צפויים במציאות הבלתי סבירה שבה אנחנו חיים. אנחנו ניקח עוד שתי שאלות ביחד, ואז נענה. אני אקח את הניסוח של היושב ראש. שאלה היה דקה, נכון? ועם סימן שאלה בסוף. התשובה 3 דקות ואני חטאתי לזה. שמי ציפי הוד, ואני ותיקה מאוד בקריית אונו. 4 ילדיי פה גדלו. יש לי בת אחת בערבה במושב פרן. וזה להבדיל מהפריפריה, זה קובץ של אנשים נפלאים שמצפים שתגיע לשם. דקה שאלה. מצפים שתגיע לשם. אני נפגשתי עם הבת שלי רק השבוע, והם כולם בראש אחד איתך, אבל הם רוצים שתגיע לשמוע אותך. הייתי לפני 10 ימים. בעין יהב אני חושב. בדיוק. בפרן לא הגעתי, מה אפשר? אבל אתה צריך להגיע, כי יש שם עוד שרשרת של קיבוצים אחריהם, שאנשים מצפים לראות אותך ולשמוע אותך. רק למען הדיוק, ועד שהמיקרופון עובר, הייתי בסמר, ביוטבתה, בעין יהב ובאילת כמובן, ואנחנו נמשיך ונצייר את כל הארץ, כן. אני חושב שברור לכולנו שישראל לא יכולה לחיות לצד ישות של חמאס. באותה מידה אנחנו שואפים להגיע לעסקה כמה שיותר מהר. מן הסתם הם לא מסכימים לעסקה שתגלה אותם, תמוטט אותם, אז איך אנחנו מתמודדים מול זה? כך 2. בשם למעלה מ-50% מתושבי מדינת ישראל, אנחנו מבקשות ודורשות שהרשימה של הדמוקרטים תהיה רשימה של גבר, אישה, גבר, אישה. ואנחנו לא נקבל לדמוקרטים אם היא לא תהיה כזאת. מה שמך? מה שמך? קודם כל, למי שזה לא היה ברור, אני הכרזתי על זה בוועידה שלנו ביולי שנה שעברה. הרשימה תהיה רשימה גבר, אישה, בשיטת הריצ'ראץ'. הסירו דאגה מלבכם, לא הולכים אחורה. לגבי הנושא של, אם אני מנתח את השאלה נכון, תגיד לי, של המתח הזה בין הצורך להכריע את חמאס ובין שחרור החטופים, מה עושים, נכון? כן. תראו,
מדינה רצינית. אני יכול להגיד לכם, כמי שיש לו לא מעט ניסיון בקבלת החלטות אסטרטגיות, בעולם האסטרטגי בדרך כלל זה לא בחירה בין טוב לרע. אם זה הבחירה בין טוב לרע, היא בחירה נורא פשוטה. הבחירה האופיינית בעולם הזה היא בין רע לרע ממנו. בין רע לרע יותר. אז אני מניח שאני פה לא מדבר לאוזניים ערלות, אני מניח שהרבים מכם, ניסיון חייהם מכירים את הסוג הזה של הבחירות. תראו, אני חושב שכאן התשובה היא מאוד ברורה. לחטופים אין זמן. למשפחות שלהם אין זמן. לגמור את חמאס, שדרך אגב, גם זו שאלה, מה זה לגמור את חמאס? בסדר, להתמודד עם זה. אני יוצא מנקודת הנחה הבאה. צריך לקבוע סדרי עדיפויות ברורים. החזרת החטופים היא בסדר עדיפות עליון. היא בעיניי חורגת מעבר לחייהם שלהם בלבד, שזה מספיק חשוב, וחורגת מעבר לגורל משפחותיהם, שגם זה מאוד חשוב. זה למעשה נוגע בלכידות הפנימית של אזרחי מדינת ישראל. ולכן זו משימה עליונה. היא קובעת מי אנחנו. וחמאס, אני התחלתי את הלחימה שלי בחמאס כסמג"ד 890 בשנת 1988, והפלא ופלא, כשהתמניתי למפקד איו"ש ב-2005, עדיין נלחמתי בחמאס. ועדיין היום הבן שלי סיים מבצע בצפון השומרון נגד חמאס. זה הסיפור. זה לא נגמר. השאלה אם זה משבש לנו את החיים, או שאנחנו יודעים לדכא את זה בצורה כזאת, שזה לא משפיע על מדינת ישראל. זו המטרה. לא נתפשר על הביטחון. מה שעשתה הממשלה הזאת, התפשרה שוב ושוב ושוב על הביטחון. דיברו גבוהה גבוהה והביאו מיליונים לחמאס. דיברו גבוהה גבוהה, אבל בכל פעם שהייתה הזדמנות להגיע לסיכול ממוקד, לחסל את יחיא סנואר, את מוחמד סנואר, שום דבר לא עשו כלום. אנחנו לא שם. אנחנו מבינים טוב מאוד שמצד אחד צריך להילחם בחמאס, מצד שני לבנות חלופה שלטונית לחמאס. וזה אפשרי. אני אומר לכם, בוודאות זה אפשרי. וצריך להתחיל לעשות את זה, ולא עושים את זה על בסיס כנופיות פשע עזתיות. טוב, אני חייב להגיד שהמשטר הזמנים פה היום קשוח, ואני שוב מתנצל על האיחור. תראו, אני יודע שיש פה המון שאלות, ואנחנו נמשיך ונקיים שיח חופשי, והטלפון שלי לדעתי קיים פה אצל הרבה מאוד אנשים, ואתם מוזמנים לשלוח, ואני אבוא גם עוד 5 פעמים, אם צריך, אין שום בעיה. אני רוצה לסיכום, לומר לכם, אנשים יקרים, יש לנו משימה להציל את מדינת ישראל. אני יודע שכולכם חשים אותה בעצמות. אני חושב שהערב הזה, עם הזמבורות, רק מדגיש כמה המשימה הזאת דוחקת וחשובה. אנחנו לא יכולים להיבטל ממנה, ואנחנו כנראה לא נסיים את ההצלה, אבל אנחנו נחולל את השינוי ואת ההתחדשות החיונית של המפעל הציוני. ושם אנחנו הולכים. בעזרת השם והכישרון והיכולת והמוטיבציה נעשה ונצליח. תודה רבה וערב טוב. חברים, רגע, חברים, בואו תישארו שנייה. אני רוצה